האקדמיה הזו כבר הפכה למוסד, ובכל מקום ההיענות היא מדהימה. מסתבר שאנשים רוצים להקשיב וללמוד, אז זה גם מה שנעשה היום. אני לא בטוח, אבל אני צריך לאמר, אז אני אגיד שלום אירנה. יש? תנו לו מחיאות כפיים, תוציא את המיליון. בזק היום זו בזק חדשה, בזק שעומדת בפני עולם של תחרות, בזק שעברה שינויים מאוד מהותי. יש לנו כל כך הרבה מידע וכל כך הרבה חשיפה, ובזק מעמידה היום לרשותכם טכנולוגיה באמת נהדרת. העולם החדש, כמו שאמרנו, זה המדיה האינטרנטית, ובזק לפני שבוע השיקה אתר חדש, B144, co.il. בזק עסקים תשמח לראות אתכם בכנסים הבאים.